בשורה התחתונה הייתי מפסיק את שידוריו בשעה הזאת, בעת הזו, ומסנן את הארוחות כשלב ביניים. אני רוצה לשמור על התחנה, אבל אני גם חושש מההשלכות רחבות יותר, אז הייתי אומר, זה הדבר המיידי והמהיר שאפשר לעשות. גם הביקורת הגלת, שהייתה תמיד ותהיה תמיד על צהל, בתוך גלת, זה גם אפשרי, אם במגבלות מסוימות. אם כן, בסופו של דבר העיתונאי קובי מדן התנצל ולא יודח מגלץ. ההחלטה הזאת בעיניי הייתה מלכתחילה להדיח אותו בגלל פוסט בפייסבוק, החלטה מטופשת, אווילית, ופגיעה עצומה בחופש הביטוי. אבל כנראה שבמקרה שלו באמת ארגון העיתונאים החליט להתערב, אנחנו רואים שארגון העיתונאים קרא לו לפגוע, והצטרף לאנשי ימין שקראו לו לפגוע בקובי מדן. כן, תראה, אני קצת נכנסתי היום לאתר של ארגון העיתונאים, הסתכלתי על הפעולות שלהם בתקופה האחרונה, בין היתר הם גינו מסתערבים התחזו לעיתונאים כדי לתפוס מחבלים. הם גם גינו את הפרשה המאוד כואבת תיק 2000, רק שהם עשו הצבעה והחליטו לא להגיד שום דבר על נוני מוזס, כי זה קצת מפחיד. מה שהם כן עשו, הם שיתפו פעולה עם איתן כבל, זה לא סתירה, אני נשבע לך שזה אמיתי. איתן כבל, חשוד בפלילים, בענייני תקשורת בתיק 2000, שיתפו איתו פעולה כדי לעצור את כל התהליך של התאגיד, כי שלמה פילבר מעורב, ויושב ראש הארגון גם הגיש תלונה במשטרה נגד נתניהו בענייני התאגיד, גילוי נאות על זה שבת זוגתו עובדת שם, כמובן, שאף אחד לא טרח לעשות, אבל עזוב. הכל הוא אותו עניין. אין סיבה שהתחנה הזאת תמשיך להישאר פתוחה. תודה, אין. אנחנו ימנים, והגיע הזמן שהממשלה תעשה את זה. אני רק רוצה להגיד לך, תראו איזה יופי, יושבים חמישה אנשים, רק סביב השולחן הזה, שלושה מהם, הבובה חסרת חוט השדרה, ותן לי לדבר בבקשה, תודה רבה, שמה לא נתנו לי, אז לפחות כאן תיתן לי. אני נותן לך, אני רק עשיתי פרצוף. הבובה חסרת חוט השדרה ששמה שמעון אלקבץ, והלעיל שחר, השקרנית הכזבנית הכושלת, אוקיי? זה כל העניין, זה הכל. אוקיי. הבנת אותי. רציתי להגיד מה איתם, הם לא נתנו לשלושה אנשים מתוך חמישה בשולחן הזה לדבר. זאת העובדה. תודה לאיתמר שבחר את הרגע הזה בשביל להביך אותי בשידור. אבל זה איתמר, אנחנו אוהבים אותו. זה בסדר, את כבר לא בגלי צהל, זה בסדר. יותם, בכל, יותם, כן, בוא נתחיל איתך, אחרי זה אנחנו... מה אתה שואל? נקנה, אני שואל לך באמת, בכלל, הרעיון להדיח אותו. אבל אז יעשו עליי את הבאזר. לא, לא יעשו לך את הבאזר, ייתנו לה. יותם, הרעיון להדיח את קובי מדן, נכון, לא נכון? מטומטם משתי סיבות, אחת כי לא צריך להדיח על האמירה הזאת בעיניי, והכי גרוע זה הופך אותו לקורבן, ואם יש דבר שאני לא אוהב, זה בן אדם שאומר משהו מטומטם, והופך לקורבן של הפרשה, ועליו מתחילים לצבוח מות הדמוקרטיה. אני רק אגיד לך דבר אחד על קובי מדן. רבק, אם אתה אומר, אני מתבייש להיות ישראלי, תעמוד מאחורי האמירה שלך. תגיד, צהל ירה בחפים מפשע, צהל רצח. היום הוא אומר, לא נאמרה מילה על חיילי צהל, אז על מי כיוונת? על מוכרי הקיוסקים באותו... בקיצור, אתה מבין, גם כן, גם גיבור גדול, הוא לא. כן, הוא שם. אני קודם כל לא מבין איך אפשר להגיד שהוא מתבייש שהוא ישראלי, אני דרך אגב מתבייש שאני אשכנזי. אבל אני חייב להגיד לך משהו. זה בצדק. אבל לא רואים עליו. אני חייב, כן. אני רואה תימני לגמרי. אני חייב להגיד לך משהו על קובי מדן, וקצת ממשיך את מה שזימרי אמר. תקשיב. אנשים כמו קובי מדן שכותבים משפט כזה, אני מכיר את ההלך נפש שלהם, הוא בערך כמו שלי. זה אנשים שחושבים שבאמת, ואל תתנפלו עליי, שיותר משיש ימי זיכרון, ימי זיכרון בגלל מלחמות, יש מלחמות בגלל ימי זיכרון. ואנשים כאלה לא צריכים בשביל חלטורה ובשביל מעמד ובשביל כסף להנחות את טקס יום הזיכרון בראשון מלכתחילה. זאת הבעיה שלי איתו, אתה מבין? חוץ מזה, חופש ביטוי הוא לכולם, והלוואי שאגודת העיתונאים הייתה מגינה על יקירתנו עירית לינור, כמו שיגן על קובי מדן. אתה לא יודע אם הוא מקבל, גם אם הוא לא מקבל הוא לא צריך לנחות, הוא מקבל. ארגון העיתונאים, והנה, וזה באמת, ארגון העיתונאים לא הוציא הודעה אחרי השייתך. את רוצה לדבר? אני אעשה מה שאף אחד בשולחן הזה לא טוב בו, וזה לדבר בדיפלומטיות. אוקיי. כן, תראו, קודם כל, לכל כלי תקשורת שהוא, וגם אתה, כשאתה תגיע לביתך החדש ב-103, תגלה שגם שם יש מגבלות, וגם שם משאים אנשים, ויש סמכות לעשות כל מיני דברים. אז אני חושבת שהתלונה שלי היא לא כל כך כלפי גלץ כרגע, אלא כלפי המכבי הפועל, שארי מצביע עליה כל הזמן ומתבצעת גם במקרה הזה. תראו, ארגון העיתונאים, הוא יש לו תפקיד לעשות, אגב אני חברה בארגון, אני משלמת לו מיסים. התפקיד שלו הוא להיות... כמה זה? זה אחוז מסוים מהמשכורת שלי, אני לא זוכרת כמה זה יוצא. זה הרבה. לא הרבה, אבל אני משלמת גם... אל תקטעו לה את חוט המחשבה. מאז 2012. זה אומר שהתפקיד של הארגון הוא להיות הסנגור שלי. ברגע, התפקיד שלו לא להגיד, אבל זה בפייסבוק וזה בשידור, והתפקיד שלו הוא, התפקיד שלו, כשזה קורה, הסנגור שאני מחזיקה על ריטיינר, צריך להתייצב להגנתי. עכשיו,
ברגע שארגונים שמהותם היא להגן על חופש הביטוי, העיתונאי לא ממלאים את תפקידם, וברגע שאומרים לא, פה זה מרוכב, פה זה פה, פה זה שם, פה זה בשידור ופה זה בפייסבוק, הם צריכים להיות הסנגור של המערכת ושל מי שחבר בארגון הזה. עכשיו תשמעו, אני חושבת שלעיתים גם בגוף שידור, בטח בגוף שידור ציבורי, אם מישהו אומר אמירה כזאת ביום כזה, אז כן, נראה לי הגיוני שהוא יתנצל, גם אם זה כתוב בפוסט בפייסבוק. זה שזה נהיה מזה כזה עניין, תשמעו. טוב, אני רק חייב לומר שארגון העיתונאים, בזמן שרביב דרוקר דברתי תביעת דיבה, תביעת השתקה, ארגון העיתונאים ישב לדיון והוחלט לא להחליט. זאת אומרת, לא הגיבו על הדבר הזה. קומוניסטים. ואני כן חושב... זה הסתדרות, אגב, שייכים להסתדרות. אני לא מאשים אותם. אני הולך כידידי, ואני חושב שזה גם קשור... זה גם קשור למסתננים. יש מאחורי זה טעם. ברגע שאין גב של שער התקשורת, התקשורת הדתית, התקשורת הימנית, כולם נתנו לשני אנשים לנהל את המאבק הזה לבד, אז מה אני בא בטענות לארגון העיתונאים? אני בא לי בטענות לאחיי, לאנשים שאמורים להיות איתי. יש שם 3,500 עיתונאים. בקיצור, אני לא מצפה מהם כלום. הפסקתי. יש לך עוד משהו לומר? זה, נראה לי שאמרתם מספיק.